כבר זכינו, אנחנו שלושה שבועות כבר התחלנו את התורה מההתחלה. בראשית נוח לך לך. עכשיו מתחילים שבוע רביעי פרשת וירא. צריך לשים לב מה אנחנו למדנו, את הפרשיות עם רש"י, עם המפרשים, איך אנחנו יודעים טוב את התורה עד עכשיו. למה? כי הבטחנו לקדוש ברוך הוא שאנחנו לומדים טוב בשנה החדשה, לומדים יפה, יודעים את כל התורה כולה. אדם ישים לב שידע את כל התורה ונזכה לקיים את כל התורה, לא רק לדעת. ועכשיו אמרנו שאנחנו נמצאים בפרשיות. הספר בראשית זה ספר הישר, וכן נקרא ספר דרך ארץ, שמלמד אותנו איך להתנהג. המעשים של אבותינו הקדושים הם המורה דרך שלנו איך להתנהג במשך כל ימי חיותנו. ולכן צריך לשים לב חזק חזק על כל דבר ודבר, ללמוד ממנו את המוסר שלו. עכשיו פרשת השבוע, פרשת וירא. וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. וישא עיניו ויער, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. ויער, ויער עוד לקראתם, פתח האוהל, וישתחו ארצה. אתם יודעים, ההכנה הגדולה לגאולה, שנזכה לה בקרוב, זה התחילה כבר מזמן אברהם אבינו. אברהם אבינו, עד אברהם אבינו, היו 2,000 שנה של תוהו. מזמן אברהם אבינו, התחילו 2,000 שנה של תורה. ככה הגמרא אומרת בסנהדרין דף צדיק זין. אברהם אבינו, הוא ניתנו לו גם הבשרות על הגלות ועל הגאולה, כמו שראינו שבוע שעבר, על ברית בין הבתרים. איך הקדוש ברוך הוא קורית עם אברהם ברית, ואיך הוא אומר לו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. אברהם אבינו מקבל את הכל ושמח בכל בשביל הבנים שלו, בשביל הצאצאים, כל זה בשביל שיזכו למתנה הגדולה ביותר, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, זה התורה הקדושה. כל זה בשביל רוחניות. כל הגשמיות זה הבל אבנים. העיקר זה התורה והמצוות. וזה אברהם אבינו רוצה שהבנים שלו יזכו לזה. לכן הוא מוכן בשביל שהבנים שלו יזדקחו ויהיו רוחניים ויוכלו לקבל, להיות כלי שמקבל את התורה. הזכים אברהם אבינו וקיבל באהבה וחיבה את כל הסדר הזה, מה שהקדוש ברוך הוא אומר בברית בין הבתרים. זה פלא פלאות. איך הקדוש ברוך הוא העיר לנו אור כזה גדול על ידי אברהם אבינו. איך אברהם אבינו, המידות שלו, החסד, אהבה. אברהם, איך הקדוש ברוך הוא קורא לו? אברהם אוהבי. אברהם היה האהוב של הקדוש ברוך הוא. איך כתוב עליו הפרשה? כי ידעתיו במען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם. למה אני, על שום דבר לא כתוב ידעתיו, רק על מה שהוא מקבל עליו לצוות את בניו ואת ביתו אחריו. שאברהם אבינו משריש ביצחק, מלמד אותו דרך השם ושומר על כל משמר, שילך בעבודת השם, ידע מה זה הקדוש ברוך הוא ואיך הוא מחנך אותו לעקדה. איך יצחק אבינו בגיל 37, אנחנו רואים בפרשה איך הוא מוכן למסור עצמו לעקדה באהבה וחיבה לשם שמיים. אומר, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא בכל נפשי ומאודי. היה ישמעאל מתגרה בו ביצחק. אומר לו, אתה עשית ברית מילה בגיל 8 ימים. אני עשיתי ברית מילה בגיל 13 שנה. אתה יכול לעמוד בניסיון שלי? אמר לו, טיפש, אם הקדוש ברוך הוא אומר לי
לסבוח אותי על המזבח לכבודו את כולי, אני נותן מתי שיגיד לי השם יתברך. מיד והאלוהים ניסה את אברהם, בא סטן והיה מקטרה כל הזמן לפני הקדוש ברוך הוא. ואז יצחק אבינו, אברהם אבינו ויצחק אבינו, הם עמדו בניסיון הזה הגדול שאין כמותו, לקחת את בנו יחידו ולעלות אותו, וזה מלמד אותנו דרך גדול בעבודת השם. הדבר הראשון, איך אברהם אבינו לך לך מארציך ומולדתך, זה הניסיון הראשון. איך אברהם אבינו שהקים אימפריה הכי גדולה בעולם, כשברוך הוא אומר לו תעזוב את הכל ותלך, ואברהם אבינו לא מהרהר אחרי הקדוש ברוך הוא, והעננים יראו לו איך לבוא לארץ ישראל, ואחר כך יש רעב, ואברהם אבינו יורד למצרים, ובמצרים גם יש לו בעיות, אבל כבר משם אברהם אבינו יוצא ברכוש גדול, עולה לארץ ישראל ברכוש גדול, אברהם כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב, קדוש ברוך הוא כבר מתחיל להעשיר את אברהם, אברהם אבינו מקבל ברכה לא מאף אחד, רק מידו יתברך. הוא אומר לסדום, אומר לו מלך סדום, תן לי הנפש והרכוש כחלך. אומר לו חס ושלום, מי זה מלך סדום? אומר הזוהר, סדום דה סמחמם. אומר לו תן לי את הנפש, קח את כל הכסף. אומר לו אם ייקח מחוש ועצרוך נעל ולא תאמר אני, כשברוך הוא הבטיח לי הכל, אני בידו יתברך, מה חסר לה כשברוך הוא כסף לתת לי? אני ביד השם, אתה תגיד לי, אתה תתן לי כסף או כסף? אני רוצה נפשות להכניס תחת כלפי השכינה. וזה היה לאברהם אבינו. אברהם אבינו אחרי שנפרד לוד מעימו, זלות אומר היה זוהר, זה יצר הרע ויסלות מקדם מקדמונו של עולם. אחרי שנפרד לוד מאיתו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, שנה עיניך צפונה וימה קדמה מזרחה, תסתכל כל הצדדים מן המקום, איך אומר האור החיים הקדוש, שנה עיניך מן המקום אשר אתה עומד שם. אומר רב חיים בן עטר, אומר שהקדוש ברוך הוא כשאמר לאברהם אבינו שנה עיניך מן המקום אשר צפונה וכו', מן המקום אשר אתה עומד שם, אומר רבי חיים בן עטר, אברהם אבינו לא היה צריך לסובב עצמו לצדדים, צפונה, ימה, קדמה, לא צריך. וכשהיה עומד, באיפה שהיה עומד, היה רואה כל הצדדים בפעם אחת. ככה הקדוש ברוך הוא נתן כוח כזה מיוחד לאברהם, מהמקום שהיה עומד, היה רואה הכל מסביב. הספקלר היה מהירה, היה לו רוח הקודש, היה רואה הכל. הוא לא צריך להסתובב אברהם אבינו. למה? אומר רב חיים בן עטר, כי אברהם אבינו עשה חסד עם כל העולם. היה לו אשד מיוחד שהוא עשה חסד, שהיו נכנסים אליו מכל הצדדים. יש מצד צפון, מצד דרום, מצד מזרח, מצד מערב. מאיפה שאתה רוצה אתה בא, רק מהר מהר תיכנס. רק מהר תוכל, תשמח. חסד. לתת לכל עובר ושב. ולא סתם היה אברהם אבינו נותן לאכול. קודם כל זה חסד, לתת לאכול. אבל עם האכילה, אברהם אבינו היה אדם סבי, שמח, נותן לו לעשן את זה לרגילה, ואברהם אבינו מדבר איתו. אומר לו, תשמע, אתה יודע, מה זה ביד שלך? אברהם אבינו היה לו מרגלית, תלויה לו מעל, בפה שלו הייתה לו מרגלית. מה זה המרגלית? זה מרגלה. זה דיבורים יפים כאלה יוצאים מהפה של אברהם, שהיה מדבר לאנשים, היה בן אדם, היה מושך את ליבו לאבינו שבשמיים, היה לוקח לו את הלב, מחבר אותו עם הלב שלו, נכנס לו לתוך חדרי הלב שלו, מסביר לו מה זה אבינו שבשמיים, מה זה עבודה זרה, הבל הבלים. אומר לו, אתה קנית את זה בן כמה, מתי עשו את העבודה הזרה הזה? אומר לו, זה טרי טרי, זה עשו את זה לפני, רק לפני שבוע. אומר לו, אתה כבר בגיל 60, אתה בגיל 90, זה עשו לפני שבוע, אתה יותר גדול מהעבודה הזרה הזאת ב-90 שנה, ב-60 שנה? אתה הולך ושומע לו, אתה משתחווה לו, מנשק אותו, טיפש. מה, יש לו עיניים לראות? יש לו אוזניים לשמוע? והיה אברהם אבינו חודר להם ללבבות, והיה מקרב אותם לאבינו שבשמיים. זה היה עושה אברהם אבינו, אמר לו, כשבחור, אתה ככה.
עושה את, את כל זה. היה אברהם אבינו פרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא, היה הולך ממקום למקום. איך כתוב שם? ויקרא שם בשם השם אין עולם. אומרים רבותינו, אל תקרא ויקרא שם, אלא ויקרי. יקרי אברהם את שמו של הקדוש ברוך הוא לכל עובר ושב. עשה שמו של הקדוש ברוך הוא בפרסום גדול. אז לא היה לוויינים, לא היה תקשורת. אבל אברהם אבינו היה הולך ממקום למקום. הקדוש ברוך הוא נתן לו כוח, וכן בכל העולם היה מזעזע אברהם אבינו את כל העולם. והוא היה בצד אחד, וכל העולם היה בצד שני, והוא הפך את הכל. בפרסום גדול. עד שנתקבצו אצל אברהם אלפים ורבבות. כולם היו נקראים בית אברהם. ככה עשה אברהם אבינו. אבל מה, השטן היה מקטרג, אומר, כן, בטח, נוח לו. נתת לו כסף וזהב. נתת לו כל טוב שבעולם. נכון שאתה מנסה אותו ניסיונות. אבל עכשיו תראה, הוא יושב. נוטע אשל בבאר שבע, למה לא? כל עובר ושב שיבוא לאכול, יש לו הכל. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, זה הבן שלי. הוא עושה את הכל במסירות נפש. אתה אומר שהוא... הוא אומר, נראה. מיד, כשברוך הוא גם צריך את זה, הוא רוצה להביא את יצחק. עולה תמימה. כי ביצחק יקרה לך זרע. אומר לו, כשברוך הוא עכשיו, אתה בגיל 100. זה כמו עבר ובטל מן העולם. אני רוצה שתמול, תעשה ברית מילה, וחרות אמו הבן את הקדוש ברוך הוא, כתוב, רש"י מביא שהקדוש ברוך הוא בעצמו, איתו ביחד, עם אברהם, ביחד קראת לו את העורה, שזה חלק של הסיטרא אחרא. קראתו את העורה. אברהם אבינו מל את כולם, מל את עצמו ומל את כולם, הכניס את כולם תחת כנפי השכינה. מעכשיו אברהם אבינו היה מל את כולם, כל יליד ביתו, מקנת כספו, כל בית אברהם, מעל אותם אברהם, הכניס אותם תחת כלפי השכינה. ויהי ביום השלישי ביותם כואבים. וירא אליו השם בעליוני ממלא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. אומרים רבותינו שהקדוש ברוך הוא הוציא חמה מנרתקה ובא לבקר את החולה ביום השלישי ביותם כואבים. זקן, בגיל 100. נגלה אליו השם בעליוני ממלא. למה אצל ממלא? כתוב שממרה נתן לו עצה על המילה. מה, הוא צריך ללכת להתייעץ עם ממרה? כשבחור אמר לו, הוא עושה, חס ושלום. הוא הלך רק להתייעץ עם ממרה. יש אומרים, בגלל, לא אם יעשה את ברית מילה או לא, בטח שהוא עושה. כשבחור אומר לו, תמול, מן. אלא, אומר לו, האם אני יעשה את זה בפרסום גדול? הוא נעשה את זה בשקט. אמר לו ממרה, מה פתאום, בפרסום גדול, לא תפחד מאף אחד. זה אמר לקדוש ברוך הוא, אמר לך, למה אברהם אבינו היה מפחד? הוא אומר, אז היו עובדים עבודה זרה, היו לוקחים את הילדים שלהם, שורפים אותם באש לעבודה זרה. אמרו לו, עכשיו אתה הולך למול את עצמך, ואתה אומר, כשברוך הוא ציווה אותך בגיל 100 לעשות ברית מילה, יגידו לך, אתה מדמיין דמיונות. עכשיו יגיד לך לעקוד את יצחק, יגידו, אתה מדומיין. ללכת, כשברוך הוא אמר לך, כי ביצחק יקרה לך זרע, אתה תלך תשעת אותו. אומר לו, אברהם, אז עכשיו את המילה. יש לי עכשיו, המילה עומדת על הפרק. אני אעשה בפורום גדול, שלא יערערו אחרי השם יתברך. אל תפחד, תעשה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לך, אם היה כל כלי התקשורת, שיבואו, תעשה. הכל בפרסום גדול, לקדש שם שמיים. ויש אומרים, הלך אצל ממרא לקבל ממנו עצה על המילה. אומרים רבותינו, זה לא... שהוא לקחת עצה אם לעשות מילה או לא לעשות מילה ואיך לעשות את המילה, לא. אמר לו, תשמע, אני זקן, אתה יש לך ניסיון, אתה רופא, יש לך רופאות, אני רוצה איזה עשב שהוא עוצר את הדם. ממרא אמר לו, אני אתן לך, יש עשב שנקרא עצה, עצה. העשב שמו עצה, שמים אותו על המקום, הפצע, ואדם מפסיק. אז זה שאומר, הלך לקבל אצל ממרא לקחת ממנו עצה על המילה. במשניות יש לזה רמז, עצה כמנו פי גמל. כמה אדם יוציא עצה בשבת ויהיה חייב? כמנו פי גמל. אומרים עצה כמנו פי גמל
גידמל, גמל גידמל, אברהם אבינו העצה לתת אותו על פי הגיד שמל אותו אברהם, זה התרופה, סך הכל הלך לייצא, אבל אברהם אבינו פרסם שמו של הקדוש ברוך הוא בכל העולם. עכשיו בא הקדוש ברוך הוא, השכינה באה לבקר את אברהם אבינו, וירא אליו השם, והוא יושב פתח האוהל. הקדוש ברוך הוא הוציא בכוונה חמה מנרתקה, אומר קדוש שלא יתח אותו צדיק, היה לו כאבים גדולים, וכל זאת לא יכול ללכת, אבל היה יושב פתח האוהל, אולי יראה איזה אוכלים, ואברהם אבינו היה בוכה. אין, הוא לא יכול לאכול בלי שיש אורחים. הבית היום ריק ויש חמה. איזה חום שרב שאי אפשר לצאת בחוץ. שהקדוש ברוך הוא היה צריך לשלוח לו מלאכים בשביל שיבואו בדמות ערבים. והקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו, הקדוש ברוך הוא מדבר אליו, וירא אליו השם. אברהם אבינו רואה אורחים, אי אפשר, לא יכול לעצור. אבל הקדוש ברוך הוא בא, אתה יודע מה זה הקדוש ברוך הוא? שכינה באה מדברת איתך, עוזב את הכל ורץ. רץ על אחרי האורחים להכניס אותם לבית. מי הם היו? היו נדמים כערבים בכלל. לא. איך הוא ידע אברהם אבינו? לוותר, לעזוב את השכינה, נגיד הסתן נשוי, יש לי אורחים רגע אחת, אני נלך יביא אותם. מאיפה ידע? אומרים רבותינו, אברהם אבינו, האיברים שלו היו מלמדים אותו איך להתנהג. היו מלמדים אותו תורה. הם היו רצים. עכשיו שהוא ראה את המלאכים, רואה הרגליים שלו, קמים ומתחילים לרוץ. אמר זה רצון השם עכשיו. לכן, אפילו שהשכינה עומדת שם, גדול קבלת אורחים מקבלת פני השכינה. אמר זה רצון השם, זה האמת. והלך לקבל את האורחים. כי הרגליים שלו היו מלמדות אותו, היו האיברים שלו מדברים אליו. אומרים לו, עכשיו תעשה כך, בידיים תעשה כך, בעיניים תעשה כך. הרגליים אומרים לו, תרוץ, תרוץ, רץ. היו מדברים אליו, שילך, והוא זכה. למה כשאדם רוצה לעשות רצון השם, הכל מסתדר והכל נהיה מאליו. אצל אבותינו הקדושים, וזה הם מלמדים אותנו. לראות שאדם רוצה באמת, לעשות רצון אבינו שבשמיים, משמיים, מסדרים לו את העניינים. הקדוש ברוך הוא נותן לו סימנים איך לעבוד אותו. אז לא היה תורה, אין הלכות. מאיפה הוא יודע? האיברים שלו היו מלמדים אותו. וגם הקדוש ברוך הוא, כתוב בזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא היה נותן לאברהם אבינו, היה לו איזה עץ, ובעץ הזה היה בודק את האורחים. כל אורח שבא, מה אמר להם? וישענו תחת העץ. ואני אלך ויקחה פת לחם וסעדו לבכם, אני אביא לכם הכל. מה זה וישענו תחת העץ? תשבו! מה זה ישענו? העץ היה בודק לאברהם אבינו הכל. אם הם טובים וצדיקים והם טהורים, העץ היה פורס כנפיו. יש לו עלים מיוחדים, נותן ריח טוב. אדם יושב שם, הריח היה נותן לו תאבון. היה פותח לו את התאבון, למטה יש מעיין מים, מתרחץ, טובל, שמח, יושב עד שמכינים לו את הלשונות בחרדל, עד שמכינים לו כל מה שצריך. לתת, אברהם אבינו נותן לאורחים כל מה שרוצים, נותן להם בנחת. אבל למה כתוב וישענו תחת העץ? הייתי באחד הספרים, הוא אומר, המלאכים, רגליהם, כתוב עליהם ורגליהם רגל ישרה. האדם, יש לו קפיצים ברגליים, הוא יכול לקפל את הרגליים. המלאך לא יכול לקפל רגליים, בברכיים הוא לא יכול לקפל. הרגל ישרה, אבל ככה איך ישבו? לכן היו צריכים, אמר להם, ישענו, הם מלאכים. לכן אמר להם, וישענו תחת העץ. אי אפשר להם לשבת. אמר להם, ישענו תחת העץ. ואברהם אבינו היה אצלו מידת הכנסת אורחים. אני רק רוצה שקודם כל נראה מה אומר הזוהר הזה. אז אומר הזוהר, תח הזה. אילנה, נטע אברהם בכל אתר דיורי תמן. היה לו אילן, אברהם היה נוטע אותו, בכל מקום שהיה גר שם. אומר המקדש מלך, אברהם אבינו היה עוסק בספר יצירה.
ועל ידי שמות הקודש היה נוטע איזה אילן, ולאהבה סליג בכל אתר כתקייעות. בר בשעתה דיורי ברעה דקנען, איפה שהוא בא לארץ ישראל, שם האילן שלו, עץ החיים הזה היה עולה יפה מאוד. בחוץ הארץ לא היה כמו שצריך, אבל בארץ ישראל, ובאו אילנה, אומר הזוהר, אבל ידע מן יתאחיד בקודשה בריך הוא, מן יתאחיד בעבודה זרה, יודע. מי מאמין בקדוש ברוך הוא, מי אוחז בקדוש ברוך הוא, מי שהולך אחרי עבודה זרה. למה? אברהם אבינו נותן לכולם לאכול, לא מי שעובד עבודה זרה לא נותן לו, עד רבה. רק הוא רוצה לשנות אותו, לקרב אותו תחת כנפי השכינה, להוציא לו מהמוח עבודה זרה טעות. מן יתאחיד בקודשה בריך הוא אילנה, אבל פריס ענפוי וחפה על ראשי ועביד עלי צינה יאה. כשהולך בדרך השם, האילן היה חווה. מן יתאחיד בסיטרה דעבודה זרה, אילנה אבא מסתלק. ופה יבוסן כנעלה. כדן, אבא ידע אברהם, ועזר לה, היה מזהיר אותו. היה אברהם מדבר איתו יפה, תעזוב. ולא עדי מתאמן עד יתאחיד במנותי דקודשה בריחו. לא היה עוזב שם אותו בן אדם, עד שהיה מאמין ונאחז חזק בהשם יתברך. ואחי מן דאיהו דחיה מקבל אילנה, מישהו טהור מקבל אותו האילן, מה דאיהו מסעב לא מקבל, כדי נדע אברהם מדכה לבמיה. היה יודע אברהם, אומר לו בוא בוא בוא, תטבול, יש לנו פה מקווה, מעיין, תטבול. מעיינה דמיה אבא תחות ראו אילנה, מצריך תבילה מיד מעין סלקין לגבי, ואילנה הסתלקין עמפוי, כדי נדע אברהם דאיהו מסעבה ובער תבילה, ואילה מיה נגיוון, כדי נדע דבאל הסתעבה. הכל היה על ידי העץ. אבל אומר רב הארי, אברהם אבינו, הוא בא לתקן חטא אדם הראשון. הוא חטא בעץ הדעת, שברוך הוא נתן לו עץ עכשיו לתקן. כי על ידי האבון הזה, יש הרבה נשמות שיוצאים מדרך הקדושה. הולכים לחס ושלום לסיטרה אחרה. עכשיו אברהם אבינו יש לו עץ, שעל ידי העץ הזה, הוא מקרב אותם לאבינו שבשמיים. יודע איך להכניס אותם תחת העץ. ואז האדם ניצול מהרבה דברים, שמח בהרבה דברים, נכנס לעבודת השם, כל העניינים שלו מסתדרים. מקודם הוא לא בתוך העץ הזה, יש לו צרות. בא אברהם אבינו אומר לבן אדם, אין לי פרנסה, אין לי זה, אברהם אלו, בוא אלה, תשב לאכול. תשב פה. אוכל, אברהם אבינו מדבר איתו, יודע, העץ מגלה לו בדיוק מה הבן אדם, מה צריך לו, איך להדריך אותו בדרך הנכונה, אברהם אבינו מסדר אותו. היום, איך אנחנו נדע שהבן אדם יהיה לו טוב? איך נעשה? בא רב שמעון בר יוחאי, אומר, אני, יש לי ספר הזוהר. אם אדם נכנס ולומד בספר הזוהר, ניצול מכל צרה. שם הוא ידע מה הוא צריך לעשות, אבל איך? אל תפחד, אתה כל יום תקבל עליך לגרוס זוהר הקדוש וזה יתקן לך. ככה כתוב בזוהר הקדוש, כתוב בזוהר הקדוש על תיבת נוח. אומר הזוהר הקדוש שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל מתנה גדולה שאין כמותה לדור האחרון. בדור האחרון יש, אומר הזוהר, הרבה צרות יהיה, שלא יבוא ולא יהיה. אבל אומר הזוהר הקדוש, הצרות שבדור האחרון, מלחמות, מחלות, אסונות, בר מינן, היום אומרים שכל יום, כל יום, רק במחלה הקשה, כל יום נתפסים 85 איש, בממוצע, כל יום, שם יצילנו, חדשים! כל יום נוסף 85 איש, רק בישראל. זה לא מגיפה? זה צרה גדולה! רק המחלה הזאת. וממחלת לב מתים יותר מהמחלה הקשה. מה האדם יעשה? איך ננצל מזה? זה צרה גדולה! צריך להישען תחת עץ החיים. עץ החיים זה התורה. עץ חיים היא למחזיקים בה. מה זה? אומר רב שמעון בר יוחאי, אני אכניס אתכם לתיבה. שבתוך התיבה הזאת, מחוץ לתיבה יש מבול. לא של מים.
בזמנו היה מבול של מים. יש מבול של צרות, של איסורים, של מחלות, של בעיות. אומר, אני אומר, הזוהר הקדוש, אני אתן לך עצה לדור האחרון. אכניס אותך בתוך תיבה שהיא הזוהר הקדוש. מאיפה אנחנו יודעים? איך כתוב שם? צוהר תעשה לתיבה. אומר רבותינו, אל תקרא צוהר, אלא זוהר תעשה לתיבה. למה אותיות צדיק זה מתחלף בזת שרץ. הזין מתחלק בצדיק. אז לכן זה זוהר. מה תעשה? זוהר תעשה. במקום התיבה תעשה זוהר. זוהר תעשה לתיבה, וזה יציל את האדם. וזה דבר אמת. וצריך לעשות את זה בכל מקום. למה? שדור חס ושלום. מה יהיה עם עם ישראל? מחלות, בעיות, צרות, פרנסה. כל אדם יש לו את הבעיות שלו. צריך לצאת מהם. יש כמה דרכים שיוצאים מהם. זה אחד הדרכים שאדם יצא מהצרות. וזה לא קשה. מה יש כל אדם יקרא, יגרוס כל יום זוהר רבע שעה? זה קשה? לא קשה. זה טוב. זה לכל טוב. בכל העניינים. זה עוזר לו, עוזר לבני ביתו, ועוזר לכל עם ישראל. כל אדם שעושה את זה, קודם כל ניצון מכל צרה. עוד עצה נותן הזוהר. אומר, אם אנשים יודעים מה זה פיתום הקטורת, היו שמים כל מילה של פיתום הקטורת כתר על ראשם. מעלת הקטורת, אומר אותה כל יום, אין כמותה בעולם לבטל את החרב, את ההרג, את המחלות. אין כמו זה. כך כתוב רבי שמעון ברוך חי בזוהר. איפה הוא כותב את זה? דווקא בפרשת וירא. מעשה עם כבר תרשה. מביא הזוהר פרשת וירא. מעשה גדול שהיה בכפר תרשה, שהיו מתים שם. מה הוא עשה? מה הם עשו החכמים? בא שם אחד החכמים, רבחה, בא לשם, אמרו לו, מה נעשה? יש פה מגפה, אנשים נופלים ומתים. אמר להם, לא עת עכשיו, מיד לאסוף לי. מלאך המוות משתולל, מיד לאסוף לי. 10 אנשים בצפון, 10 בדרום, 10 במזרח, 10 במערב, תאספו לי, וכולם ביחד יאמרו פיתום הקטורת, וככה עשו 3 פעמים. אמר המלאך, אין לי פה מה לעשות, ברח. הלכו איפה האנשים נופלים במגוססים, קראו על ידם חיו, וככה עצר את כל המגפה. וככה היה גם מעשה רבי שמעון ברוך חי בעצמו. כשבא רבי שמעון אין צרות, וככה היא נפסקה, באו לה מהשמיים, אמרו לו, טוב, עצרת את המגפה, אבל לא סתם בא להם הצרות האלה, הם צריכים לעשות תשובה. כך כתוב בזוהר וירא. אמר, טוב, מה נעשה להם? אמרו לו מן השמיים, תלך תדרוש להם שחזרו בתשובה. אז הלך, החזיר את כולם בתשובה, וקראו לעיר בתה מחסיה. כך כתוב בזוהר. אתם רואים? זה תרופה להינצל מהצרות. מה יש בזה? אדם אומר פתאום הקטורת. זה קשה? לא קשה. עוד דבר שהיה אומר, היום פטירת ראש הישיבה, רבנו יהודה צדקה, זכר צדיק וקדוש לברכה, ראש ישיבה פורת יוסף, עליו השלום. הוא היה מזהיר מאוד על הברכות. כשאדם בא לברך, יברך לאט לאט, אתה בן כה מברך. תברך כמו בן אדם, מילה במילה. זה מתקן את המאכל. יש במאכל נשמות קדושות, שהם טעונים תיקון. יש שלא הזיקו, יש לפעמים נשמות ארטילאין, יש נשמות עם צרות, מתלבשים במאכל. אם אדם מברך טוב, מתקן את הנשמות האלה, הולכים עם לו, מתלבשים עליו, לפעמים מבינים אותו לדרכים לא טובות, לפעמים מזיקים לו. כשאדם מברך טוב בכוונה, הכל מסתדר, ולא לבלוע. היה אומר ראש הישיבה, צריך לברך, לחלק את הברכה לשלוש. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם,
המוציא לחם מן הארץ, בורא פרי העץ, בורא פרי הגפן, חלק את המילה לשלוש, ולהוציא, להבין מה שהוא מוציא מפיו. אתה יודע איזה מעלה זה? ברכה ראשונה, ברכה אחרונה. אדם, במשך כל ימי חייו, אלפים ורבבות ברכות. אם הוא נזהר, זכה. אם לא נזהר, אוי ואבוי. מה יעשה? וזה החצה שאדם לא ינזק. לא... מאיפה בא המחלות? מהאוכל. שאדם לא מכוון טוב, לא אוכל, בלי ברכה, חס ושלום. זה זועק. הניצוץ הקדוש שנמצא בפנים, הנשמה שנמצאת בתוך המאכל הזה, זועקת. כתוב בזוהר, איך היא נתקנת? על ידי איסורים. אדם לא ברך, בא איסורים. בשביל מה צריך? אדם מברך טוב, מתקן, מסדר. הייתי כשהולך אצל חכם יצחק כדורי עליו השלום, מה היה אומר לי? היה נותן לי מכבד אותי באיזה עוגה, באיזה תה, בתוקריה, מה היה אומר לי? הוא אומר לי, תתכבד, אומר, תתקן, אומר לי. תמיד, אמרתי, מה זה תתקן? הוא אומר, תתקן, יש בו ניצוצות, צריך לתקן אותם. תברך ותתקן. זה היה הלשון שלו, תתקן. זה דבר גדול, כשאדם, הוא זוכה לעשות את זה, אחר כך יושב את הדו חברו, רואה אותו איך זה מברך, מילה במילה, תראה זה, מברך טוב, גם אני אברך טוב, ואז הוא מדבר עם חברו, תראה, תשמע אני, תברך טוב, זה יציל אותך, גם אתה עושה נחתוך לקדוש ברוך הוא, ומי שלא מברך הוא גוזל את הקדוש ברוך הוא, תברך טוב, תזכה טוב. אבל הוא לא אמר לו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אברהם אבינו, במה עדה כי ירשנה. כשאמר לו, כי ביצחק יקרא לך זרע, אני אתן לך בן. לא אמר לו, תן לי אות שתיתן לי בן. כשאמר לו, אתן לך את ארץ ישראל, אמר לו, במה עדה כי ירשנה. אשתון במה, מה צריך אותות? אומר לו, אומר לו אברהם אבינו, תשמע, עכשיו אתה מבטיח לי, נכון, זה יהיה לבניי, אבל איך אני אזכה שיתקיימו בידם, שארץ ישראל תתקיים בידם, שלא יבואו הגויים ויגרשו אותם, יעשו את המלחמות, במה אני אדע שבאמת אני אירש את זה, שזה יהיה ברשות בניי. אמר לו, תשמע, יקריבו קורבנות בבית המקדש, קח לי עגלה משולשת, ועז משולשת, ועין משולש, בתור וגוזל, זה קורבנות. כך אומר הזוהר. הוא אומר, טוב, אבל כשיהיה בית המקדש טוב, אבל עתידים לחטוב, בית המקדש נחרב. מה יהיה? אומר לנו, שלמה פרים שפתנו. יגידו כתורת, יגידו מעשה הקורבנות, נחשב להם כאילו מקריבים קורבנות. ידברו, יברכו. יאמרו כמו עושים ממש. תאר לך, עכשיו כל אחד יכול להיות כהן, להקריב קורבנות. ברגע שהוא אומר מעשה הקטורת, הוא אומר מעשה הקורבנות, זה כמו שהוא מקריב קורבן. וזה מתקן את הכל. ולכן זה צו השעה. לא יגיד אדם, אני... לא! למה? לא בגללו יכולים, חס ושלום, אנשים לקבל מחלות. אם אדם יודע בגללו, יקבלו מחלה, מה יעשה? לא חבל? רק מה, שאדם יעשה את הדבר טוב. מברך, מברך טוב. מביא מתנה לקדוש ברוך הוא, ישים בה לכלוך. אתה מברך, תברך טוב. תביא מתנה יפה לפני השם יתברך. ויש בזה תיקון בברכה. איפה ראינו את הדבר הזה? פרשה. איך אומר להם אברהם אבינו? ואקחה פת לחם, וסעדו לבכם, אחר תעבורו, כי על כן עברתם על עבדכם. ויאמרו, כן תעשה כאשר דיברת. זה פה, יש פה כמה שאלות. א' כל, למה כפול? ואקחה פת לחם. או שיגיד ואקחה פת, וסעדו לבכם.
או שכתוב יקחה לחם ויקחה פת לחם. מה, יש פת ויש לחם? כולו אחד, הכל אותו דבר. למה פת לחם? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, וסעדו לבכם. צריך להגיד וסעדו לבבכם. אדם יש לו שני לבבות, יש לו שני חדרים. אחד שוחד שם יצר טוב, אחד יצר הרע. צריך להגיד לבבכם. ואחר תעבורו, כי על כן עברתם על עבדכם. זה לא יפה לומר כך. אדם בא אצלך, אורח, אתה יודע שהוא בא ממקום רחוק והכל. אתה אומר לו, בוא, תאכל. אומר לו, אתה יודע למה אני אומר לך? כי אתה באת ועברת פה בשביל שאני אזמין אותך לאכול. זה יפה להגיד ככה? ככה אברהם אבינו אומר למלאכים. ויקחה פת לחם, וסעדו לבכם, ואחר תעבורו, כי על כן עברתם על עבדכם. אתם עברתם פה בשביל לאכול אצלי. והם אמרו לו, כן, תעשה כאשר דיברת, בסדר. תעשה לנו. זה לא יפה. נכון, אברהם אבינו אמר, מה אתה עשה הרבה? מה לא עשה אברהם אבינו? ואל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר רך וטוב, ויתן אל הנער, וימהר לעשות אותו. אחר כך הוא אומר להם, יוקח נע מעט מים, והכל אצל אברהם אבינו. זה לא סתם, אברהם אבינו לא סתם רץ אחרי הבקר, כשברכו, בדרך שהוא עושה את המצווה, את החסד הזה עכשיו, ביום השלישי למילה, והוא רץ, ואל הבקר רץ אברהם, אתה יודע, כואב לו, רץ. אומרים רבותינו, אל הבקר אותיות קבר. אברהם אבינו רץ, מה נגלה לו? מה קיבל מתנה מהריצה הזאת? נגלה לו מעלת המכפלה. הוא רואה את אדם הראשון, נכנס בתוך מערת המכפלה, רואה שם, נגלה לו מראות, פתח גן עדן התחתון, רואה את אדם הראשון, מתבייש ממנו אדם הראשון, הוא צריך דחילק, מה באת לפה? מה אתה עושה פה? בא אדם הראשון, אומר לו, פה זה מקום הכי קדוש בעולם, פה הקדוש ברוך הוא שם אותי, והנה שרה, והנה חווה פה, ונגלה לו שם דברים, עין לא ראתה. אבל הוא רץ, הוא עכשיו, הבקר רץ שמה, באותיות הקבר, וגם שמה נגלה לו מי תהיה האישה של יצחק בנו, והבקר אותיות רבקה, גם זה נתגלה לו שם. ואז הוא רץ, ואל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר רחמתו, ויתן אל הנער, ומהר נתן להם שלוש לשונות בחרדל, מה לא עשה להם? גם, איך הוא אומר, לוקח נע מעט מים. מה זה מעט? אברהם אבינו נותן בשפע, נותן מעט מים, לרחוץ, ייתן להם הרבה. פה רצה לתת להם לשונות, לכל אחד שחד פר, שכל אחד יאכל לשון. כמה בן אדם יכול לאכול? הוא חשב אותם ערבים. כמה בן אדם יכול לאכול? כמה? אתה יודע מה זה לשון? השבת למשל, תעשו לשון לכבוד שבת, בחרדל. אבל כמה תיקחו לשונות? כמה אדם יכול לאכול? כמה? זה שבת של הרב שרעבי, צריך לאכול לשון. אבל כמה אדם יכול לאכול לשון? כל אחד נתן לו לשון, לשון של בקר, ואז כנראה הבקר היה גדול. כמה יכול? אבל מעט מים. אלא אומר זה על ידי שליח. אם עושים על ידי שליח, מסכן השליח, ילך, יביא, עכשיו צריך לשאוב מים ולהביא מים, כמה? אמרנו מעט, רק כדי מה שצריך, לא יותר, לא לעייף אותו יותר. הכל אצל אברהם אבינו מחושב. עכשיו פה, אומר להם, ויקחה פת לחם, זה הוא בעצמו, וסעדו לבכם, ואחר תעבור, כי על כן עבודתם על עבדכם. אלה, אברהם אבינו ידע שאלה מלאכים. מלאכים לא אוכלים אוכל של העולם הזה. הם רוחניים, אלה מלאכים, אם הם יאכלו פה אוכל, יהיו מגושמים, יכולים אחר כך להיות כמו בן אדם, יכנס בהם יצר הרע, בפנים יש ניצוצות ויש כוחות רעות בתוך הלחם, זה הכל מעורב טוב ורע. איך ייתן להם לאכול את זה? הם לא רוצים את זה. אמר להם אברהם, בואו תאכלו אצלי. אמר לו, אבל תשמע, אומר, יש, אמר להם אברהם, אל תדאגו. אתם יודעים מה זה בני אדם? הבני אדם
הם יותר גדולים מהמלאכים. הם יודעים לקחת אוכל ולהוציא מבין כל ניצוצי הקדושה, להוציא חלק הרע, להשאיר בו חלק הטוב, והניצוצי הקדושה לתקן אותם, והפוך על אדם, על ידי הניצוצי הקדושה, רק של הקדושה, הוא נתקן, הוא מקבל תוספת בנשמתו, מקבל כוח, אור. איך כתוב? צדיק אוכל לסובע נפשו. היה אומר רבי אפרים הכהן, היה ראש המקובלים בדור הקודם, אבא של, של הרב שלום כהן, של, של הרב נשיא מועצת גדולי התורה, רבי שלום הכהן, אבא שלו, היה אומר דבר יפה, אומר, צדיק אוכל לסובע נפשו, הצדיק שאוכל זה רק בשביל סובע נפשו, יש בו ניצוצי קדושה באוכל, המטרה של האכילה זה לסובע נפשו, להסביע את הנפש, לא בגשמי, ברוחני, יש ניצוצי קדושה בשביל הנפש, בשביל הנשמה, לא אוכל, לא המטרה בשביל תענוגות, או בשביל הגוף הנגוף, המטרה בשביל הנפש, לכן כתוב צדיק אוכל לסובע נפשו, להסביע את הנפש, זה פירוש מאוד יפה. אבל עכשיו אומר להם אברהם אבינו למלאכים, הם מפחדים לאכול, אנחנו אוכל את זה, אם אוהב בזה טוב או רע, אנחנו לרדת. אומר להם, בני האדם יותר גדולים. ויש עד היום, בסידור הרשש, יש כוונות האכילה של אברהם אבינו. וזה נקרא וישענו תחת העץ. זה פלא פלאות, כוונות אדירות של אברהם אבינו. כשאדם אוכל את המאכל, הוא יש לו זה בזה תיקונים. אז עכשיו אברהם אבינו מפתה את המלאכים. אומר להם, בואו תאכלו, אל תפחדו. הפוך, אתם תלמדו איך בני אדם אוכלים, ואתם תהנו. אומרים לו מה? אומר שמו, ויקחה פת לחם. פת זה עולה, פי זה 80, תף זה 400, זה 480. עם תריה פלונית, למד יוד, למד יוד תף, שהיא אבי אבות הטומאה, והיא מתערבת בכל מקום, להכניס באדם יצר הרע, בתוך כל מקום היא נכנסת. אדם אוכל יותר מדי, למה? יש יצר רע בפנים. זה פלונית. אומר להם, ויקחה פת לחם. אני מהלחם אקח את הפת. הפת זה פלונית, אני יוציא אותה. את החלק, ויקחה פת לחם. אומר להם, וסעדו לי בכם, אתם מלאכים. המלאכים אין להם יצר רע, רק יצר טוב. אין להם דבר כזה, יש להם לב אחד. מושני לבבות, שיש אחד יצר טוב, אין להם יצר רע. לכן אמר להם, יפה, וסעדו לי בכם. כי על כן עברתם על עבדכם. אתם באתם פה בשביל לראות איך בני אדם אוכלים, איך מתקנים, איך להפריד את הרע. ואתם תאכלו ולא תנזקו, תהיו רוחניים, תמשיכו ברוחניות, והפוך, תזכו לעוד הערה אצלכם. אז לכן אומר להם, כי על כן עברתם על עבדכם. אתם באתם לפה בשביל זה. תאכלו אצלי ואתם תראו. אמרו, כן, תעשה כאשר דיברת, אנחנו מוכנים. ואז הם אכלו אצל אברהם אבינו. יש אומרים שעשו עצמם כאוכלים, ויש אומרים שאכלו. אכלו אצל אברהם, ולא סתם אברהם נתן להם דברים טובים. ולא סתם עשה את זה הקדוש ברוך הוא. כל זה בשביל שעם ישראל גם יזכו לקבל אחר כך את התורה. התורה הקדושה, שהיא ניתן לנו על ידי משה רבנו. אבל כשעלה משה למרום להביא את התורה, באו מלאכי השרת, אמרו לו, מה לילוד אישה בינינו? אמרו לו, לקבל את התורה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, צר כלסתיו של משה, כמו של אברהם. אמרתם, לא מתביישים? אתם הייתם אצלו, אכלתם אצלו, נהניתם. הוא לא יודע מה לכם, מה אתם עושים פה. אתם באים אומרים, מה לילוד אישה? מיד מתביישו. מה יכולים לדבר? נכון? אנחנו היינו עורכים. פה הקדוש ברוך הוא, כל מסדר אחד על אחד, שהכל יהיה יפה. ואז באים אלה המלאכים, והם יושבים אצל אברהם אבינו ואוכלים, ואז הם מבשרים לשרה. אחד בא לרפות את אברהם, ואחד בא לבשר לשרה שיהיה לה בן.
אומר לו, שוב ושוב אליך למועד, כעת חיה ולשרה בן. ותצחק שרה בקרבה לאמור. מה היא נצחה? שרה צדקת גדולה. היא יודעת איך לטפל בכל העניינים, יש לה רוח הקודש. קוראים לה עסקה שהיא שוחה ברוח הקודש. היא צוחקת? למה תצחק? אברהם אבינו כתוב שצחק, היה שמח. היצחק, אצל שרה לא כתוב. למה היא צחקה? אלא כתוב, ותצחק שרה בקרבה לאמור, אף אומנם ילד ואני זקנתי. מה אמר להם המלאך? אמר להם, שוב ושוב אליך כעת חיה, ושרה בן. שרה שומעת פתח האוהל, והוא אחריו. מי זה הוא אחריו? התרגום אומר, תרגום יונתן אני חושב, והוא אחריו זה היה ישמעאל. ישמעאל הילד הזה היה עומד שם. והוא שומע שעכשיו יהיה לו אח. מבשרים לאבא שלו ששרה תלד. הוא אומר, זאת שרה, שמה עין הרע לאמא שלי, על הילד שלה. היא לא רצתה שהוא יבוא לעולם ישמעאל. עכשיו אני יודע איך לטפל. היא פחדה, השרה רואה אותו, איך שהוא עומד. והוא סקרן גדול, והוא שם לב. אתה יודע, הוא רוצה להצטלם, הוא רוצה לעמוד שם, עומד מאחורי זה, בטח האוהב, הוא אחריו, הוא עומד שם, נכנס בכל מקום. מה הייתה עושה שרה? היא רואה אותו שם, מפחדת ממנו. מה, מעין הרע שלו היא מפחדת. לא ישים עין הרע, היא מתפחדת. מה עשתה? היא יודעת שזה אמת. אמיתי, הוא מדבר. יודעת. מה הוא עושה? היא צחקה, מה? שרה בת 90 שנה, אברהם בן 100, הרי בן שרה עם מרן, ואם שרה בת 90 שנה תלן, באמת היא יודעת שזה אמת, אבל היא מזלזלת כאילו זה לא יהיה דבר כזה. למה? היא מפחדת מעין הרע של השטן הזה, של ישמעאל שהוא רודף אחרי הילדים שלה. היא יודעת, אז לכן, אז בשביל זה אמר לה הקדוש ברוך הוא, היפלא מהשם דבר. אומר, זה לא המלאך אומר, זה אני אומר, שיהיה לך בן. אם זה היה בא על ידי מלאך, על ידי בן אדם, טוב, אפשר לעשות עין הרע. זה הקדוש ברוך הוא אומר, הקדוש ברוך הוא שלח אותי. זה הקדוש ברוך הוא, כשהקדוש ברוך הוא נותן דבר, אף אחד לא יכול עין הרע. זה חלק רוחני. מה, בשביל מה צחקת? שאנשים יבינו אחרת? הלא זה אני אומר, לא תצחקי. תקבלי את הדברים, גם הצגה תעשי לי. שאת פחדת מעין הרע, למה את פחדת? לא ישלוט עין הרע, תתבוני לי טוב. זה אני אומר, את פחדי. זה היה העניין. אבל איך הצדיקים האלה שבא אצלו, אמר לו, היה שרה אשתך. היו אומר, הנה באוהל. פה רבותינו אמרו, הכל זה לימוד פלא פלאות. כשאדם לומד את התורה ומתבונן בה ומדייק בה ולומד עליה את הזוהר הקדוש, הוא רואה כאלה סודות, כאלה דברים, כל כך פלאי פלאות. אומרים, כשבאו המלאכים, אחד מהם היה צריך להציל את לוט. הם לא ידעו אם באמת יצילו את לוט או לא. הוא אומר, מה העניין להציל את לוט? אברהם אבינו רוצה להציל, לא אמרו לקח איתו אברהם אבינו את לוט. הוא יודע שלוט, יש בו שני נשמות, שהוא צריך לבוא דרכו, רות המואביה, בנעמה העמונית, שדרכם יבוא מלך המשיח. מרות המואביה היא אם המלוכה, היא האמא של דוד המלך, היא הסבתא. היא התחתנה עם ישי, אבי דוד, היא אם המלוכה, רות. ועכשיו, מה לעשות? לא עם אישה, היא התחתנה עם עובד.
עם בועז. התחתה עם בועז. והוא יביא את כל זרע המלוכה. את עובד אבי, ישי אבי דוד. אז הנשמות האלה היו שם. עכשיו, היה עם לוט. אבל הם אומרים, מי תבוא? רות. אבל כתוב לא יבוא עמוני ומואב. מה זה יעזור? הלוי תבוא מעמון ומואב. שאלה הבנות של... הבנות של... של... של לוט. אלה הבנות של לוט. שבאו ממנו. אז איך דרך זה יבוא המשיח? כתוב אבל לא יבוא עמוני ומואבי בעיקר השם. אלא. הם... הלו מאיפה לומדים? השאלה הפוסקים... דנו בזה, אם כתוב לו יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, זה גם זכרים וגם נקבות? או רק זכרים, אבל נקבות יכולות לבוא בקהל השם. אבל ההלכה נפסקה שרק זכרים. בנות יבואו בקהל השם. על דבר אשר לו, למה לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם? על דבר אשר לו קדימו אתכם בלחם ובמים. דרכו של מי לקדם? של איש. לא דרכה של אישה. עכשיו באו פה המלאכים ללמוד מאברהם אבינו. אמר לו, היש שרה אשתך, למה היא לא מגישה? למה היא לא... הוא אומר, אין דרכה של אישה לקדם. הנה באוהל, היא צנועה, מה שייך אליה? מפה הם למדו שכדאי להציל את לוט, כי אין דרכה של אישה לקדם, ויהיה עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. למדו המלאכים את ההלכה מאברהם אבינו. בזה אמר להם אברהם אבינו, אין לכם בעיה. תלכו תצילו את לוט, להביא את הנשמות הקדושות האלה, שהם יביאו את זרע המלוכה. ולכן, תראו דבר פלא, בכל מגילת רות, כל המגילה, כל הפסוקים במגילת רות מתחילים בוו. חוץ מאותיות אישעי באוהל. למה? הישועה שלי אומרת רות היא באוהל. איזה אוהל? של שרה. ויאמר הנה באוהל. פלא פלאות. ויש איזה דברים עמוקים ודרשה ארוכה מאוד. דברים נפלאים מאוד. וזה ארוך, אני רק ברמז, בקיצור אומר, כי אין אני הרבה זמן. אבל אני רוצה להגיד לכם פה, דבר פלא פלאות, שעכשיו אני נזכר ממנו, אבל אני ראיתי את זה בתשובות של הרב פיישטיין, שהיה, איך קראו לו? רבי משה פיישטיין. הוא היה רב בניו יורק, היה הפוסק הגדול. יש לו שאלות ותשובות. באחד המקומות שם, הוא מספר בעצמו, שהיה לו תלמיד אחד, חשוב מאוד, שחלה. והחולי הזה, והתנפח לו, החולי היה שהוא היה מתנפח, והתנפח לו הלשון והפה, והגרון, והיה נחנק. והלך הרב פיינשטיין לבקר אותו בבית. תשמעו דבר פלא. אומר לו, כבוד הרב, תשמע, הוא חלם בלילה שבאות אליו שני בנות, נשים צדקניות כאלה, מכוסות כל הפנים שלהם, הוא לא ראה אותם. אומרים לו שהן בנות לוט. ומכיוון שהוא צחק עליהם ואמר, איך הם עשו דבר כזה? לכן, הפה, הוא ימות עכשיו, מהפה הזה שדיבר, הוא ימות בחניקה. והם הסבירו לו שכל מעשיהם היה לשם שמיים, והם היו יכולים להגיד שהם התעברו מן השמיים לעשות, לא רצו להטעות את העולם. בכוונה כל אחת אמרה, זה מאבא, זה מאב, מואבי. לא סתם הם אמרו, ששלא יחשבו כמו איזה אחד עם אח שמו בזכרו, שחושב את עצמו שהוא בא מהשמיים,
שלא ידעו דברים כאלה, שידעו שזה בשר ודם. ולכן הם אמרו, וזה, הדבר הזה אמר, זה מוסר גדול. והוא כותב את זה. באגרות, רב משה שפייטן, כן, פיינשטיין, יש לו שאלות ותשובות. אגרות משה, אגרות משה זה נקרא. פלא פלאות. כותב את זה מפורש. זה מוסר גדול לאדם. אומנם היום אני רציתי לדבר איתכם, היום זה בדיוק פטירת שלושה אנשים גדולים מאוד. יש לנו היום, היה פטירה ביוד ב' בחשוון, פטירת רבי יעקב חיים. זה בנו של רבי יוסף חיים. היה גם כן רב גדול בבגדד, זיקה את הרבים, אפלה ואפלה, לחם מלחמתה של תורה, צניעות, והוא, אומרים עליו, היה צדיק גדול וחסיד גדול, והיה בזמנו איזה אחת זמרת אחת, שהיא רצתה, שהייתה מזמרת ומחתיה את הרבים. אמר לה, אני מבקש ממך, לא תעשי את זה, אסור, את מחתיה, כולם אצלנו צדיקים, טובים, למה תעשי את זה? תעשי, תלכי, תגרי יצר הרע בעם ישראל. תפסיקי, עשו. לא שמענו, עוד פעם לא שמענו, עוד פעם לא שמענו. בא לבית הכנסת, אמר להם, הנה אני מקלל אותה. כולכם טענו אמן, עכשיו היא על הבמה, עכשיו תמות, על המקום. וכך היה. נתן לה וחד כללה, על המקום מתה. היה לו כוח אדיר. משהו פלא פלאות. רבי יעקב חיים עליו השלום. וגם פטירת רבי בן ציון חזן. רבי בן ציון חזן הוא גבאי של ישיבת פולת יוסף, היה תמיד חכם גדול, הוא הרים דגל הקנייה אצל הירדן בזמנו, היה יפה תואר וקולו היה יפה שאין כמותו, היה חזן של רבי יוסף חיים בבגדד, רצה אותו המואזין, שיעשה להם המואזין בבגדד, אותו לילה הוא ברח, אמר רבי יוסף חיים תברח לירושלים, בא לירושלים, פה, ובא איזה נדיב אחד לרבי יוסף חיים. אמר לו, אני רוצה לבנות בית חולים בירושלים. אמר לו, בית חולים לא צריך. צריך בית חולים לנפש, ישיבה. תעשי ישיבה מול בית המקדש. תקנה את הקרקע מול בית המקדש, איפה שהיום ישיבת פולת יוסף, ושם תעשי ישיבה. שילמדו אותו פה תורה, וזה יציל את כל עם ישראל. ככה אמר לו רבי יוסף חיים. וככה עשה השיר הזה. ואז, לקנות את הקרקע הזאת, זה בכלל, הקרקע הזאת, זה היה של הוואקף, בכלל של הר הבית הזה. זה היה שלהם. נתנו להם הרבה כסף, בחוכמה, וקנו את המקום הזה. ואז זה אז, בזמנו, בנה, הוא היה השליח, רבי בציון חזן, והוא קיבל הכסף, והוא בנה ישיבת פולת יוסף, ובפנים עשה ישיבה, זה היה התנאי, שלא רק יהיה ישיבה של פשט, יהיה ישיבה של מקובלים. שם היה ישיבה של מקובלים, נקראת עוז והדר. היה ראש הישיבה שלה, רבי סלמן אליהו, רבי אפרים כהן, אבא של מרדכי אליהו, ורבי אפרים כהן, אבא של מורנו ראש הישיבה, רבי שלום הכהן, הם היו ראש הישיבה שם של המקובלים שהקימו שם. שם היו מקבלים משכורת את המקובלים, אדם נגיד מקבל בזמנו 100 לירות לחודש, הם מקבלו 300 לירות. היה העשיר, הוא הביא גם כבניינים לפורת יוסף, שזה יהיה השכירות, ישלמו לרבנים כסף. לא סתם, כל אחד שלומד בישיבה יקבל משכורת. עכשיו זה הלך הכל, אבל זה ככה היה. הוא זכה רבי יוסף חיים להעמיד את זה על ידי רבי בן ציון חזן. זה היה רבי בן ציון חזן, ושם לימדו תורה רבי שלמה לניאדו, היה ראש הישיבה הראשון, אחריו היה ראש הישיבה רבי עזרעתיה, ואחריו רבי יהודה צדקה. הם לימדו תורה, הם היו הרבנים שם. ושם למדו כל גדולי העולם שלנו. רבי עובדיה, כולם למדו שם. זה המקום שגידל כל התלמידי החכמים. והנה עכשיו זה גם פטירת רבי יהודה צדקה, ראש הישיבה, עליהם השלום, זכותם יגן עלינו ועליכם, שנזכה לעשות רצון השם, ללכת בדרכיו, לעצור המגפה והמשחית הזה.
שאין כל האסונות האלה כל יום 85 כערך, כל יום 85 חולים חדשים במחלה הקשה. התרופה שאמרנו זה לקרוא כל יום לקרוא זוהר פיתום הקטורת ולברך טוב הברכות ולעשות חסד השם מזכה אותנו לעשות רצונו כרצונו. שבוע הבא כמו היום יום ראשון בערב בפטירת מורנו ורבנו ראש הישיבה רבי מרדכי שרעבי השיעור יהיה למטה ויהיה הילולה גדולה בעזרת השם שהוא חזק חזק לכבוד הרב שרעבי השם ייתן לכם נחת ושמחה וישועה גדולה וגם כל המאזינים דרך הרדיו קול ברמה דרך רדיו מורשת דרך הלוויין וכל הדרכים שהם שמחו יברך אותם בכל הברכות והישועות ולא ידעו אף אחד שום חולי שום מחנה בריאים ושמחים וכן ירצון ונאמר אמן.